שלום וברכה לכולם. אנחנו מתחילים את הסדרה שלנו נגד היהודים המשיחיים. היהודים המשיחיים עשו סרטון הסבר, יותר נכון הסבר, כמו שהם אוהבים לעשות, על כל הטענות שטענו לגבי ההוכחות האבסולוטיות לגבי תורה שבעל פה. חובת התורה שבעל פה, הוכחנו מהוכחות מספר, שיש עוד הרבה הוכחות, שיש חובה והכרח לוגי אמיתי להאמין שיש תורה שבעל פה. האמונה זה לא סתם אמונה, אמונה וירטואלית, לא. אמונה מתוך ידיעה. ואנחנו עשינו מכמה מצוות שבתורה, והם כמובן לא רק שלא הבינו את הדברים שלנו, עוד טענו טענות כל כך שטותיות, כל כך בורות, הוכיחו כל משפט שהם אמרו, ואנחנו נוכיח את זה, עד כדי כך שהתקשרו אליי מיד לאחים. אמרו לי, או, אתה יכול להתלונן ליוטיוב, אנחנו מכירים את איתן, מכירים את מוטי, מכירים את אנסטסיה, תתקשר אליי ליוטיוב, תשלח איזה הודעה, תעשה משהו, כי הם השתמשו בסרטון שלך, אמרתי להם, בשביל מה? הם רק מפרסמים אותי, ולא עונים כלום. אז אין לי בעיה שזה ימשיך להיות. אז ככה, כל הטענות שלהם זה רוח ונשיאים וגשם עין. הכוונה היא, אין שום דבר משמעותי בכל מה שהם אמרו, בכל מה שהם ענו. יש פה בורות מקסימלית, ואנחנו נבוא ונוכיח לאורך כל הדרך איך הם טעו, טעות אחר טעות, ולא הבינו ולא ידעו בכלל משום שיג ושיח ממה שאמרנו. איך פותח הסרטון? הסרטון, איך הוא פותח? 00-01, בשנייה הראשונה של הסרטון, רואים שתי בחורות שאומרות, תודו שהתגעגעתם. טוב, נו, מוטי ואיתן לא היו יכולים להגיד את זה, תודו שהתגעגעתם. תמיד כדי למכור משהו בעולם המדיה, בעולם הביזנס, לוקחים שתי בחורות, קצת מייקאפ, קצת סטייל, והן יכולות למכור לך גם קרח לאסקימוסים. זה מה שהם עשו. באו ולקחו את שתי הבחורות והשתמשו בהן בתור הפנים כדי לבוא ולטעות טענות חסרות ידע, לטעון טענות שאי אפשר בכלל להבין מה הם אומרים, אבל ככה אפשר למכור לוקש. אם מוכרים לך צ'יפס שיש בו 100 גרם, אבל עם שקית שיכולה להכין 250 גרם, ואתה כאילו משלם על אוויר, אין בעיה. אז גם למכור לך שקית מלאה באוויר, אוויר מארץ ישראל, נמכור לך סרטון מלא בשטויות, נמכור לך סרטון מלא בדברים לא משמעותיים, ריקים מתוכן, וכמו שאנחנו נראה לכם, איך הם לא הבינו כלום, איך הם לא ענו על כלום, בואו נצעד ביחד בסרטון. בשנייה 8 בסרטון אומרת אחת הנשים, לרב אפרים כחלון נמאס שאנחנו מפריחים את התורה שבעל פה. טעות. אתם לא מפריחים, אתם מנסים להפריך ללא הצלחה. מנסים לבוא, לטעון, לבלבל את המוח בכל מיני צורות ווריאציות, ואתם טועים, ואתם לא מבינים שפשוט לבוא ולראות ולצחוק על הבורות המקסימלית שלכם בכל דבר שנוגע לתורה שבעל פה, וכמו שאנחנו אמרנו, התחייבנו להוכיח את זה. בשנייה 51, אחת הבחורות מנסה להפריך את הטענה שאנחנו באנו ואמרנו שהראיה הפשוטה לגבי קיום תורה שבעל פה היא מצוות הנידה, שהתורה אומרת בספר ויקרא פרק ט"ו פסוק י"ט לגבי כל דיני הנידה. אז שמה הם שתי הבנות האלה באות ומראות כאילו, וואו, מאיפה אנחנו נידע שאישה יורד לדם? באמת, אנחנו, וואו, אין דרך לדעת, רק אנחנו חייבים את התורה שבעל פה כדי לדעת. אז, ובכן, בנות, לא הבנתם כלום ממה שאמרתי, והפלא שגם איתן ומוטי, החוכמולוגים הגדולים, גם לא הבינו וסתם לקחו אתכם בתור בובות, שאתם תבואו ותגידו כל מה שהכתיבו לכם, אבל לא הבנתם כלום מכל הטענה, מכל מה שאמרנו. וכדי להבין מה שאנחנו אמרנו, אנחנו צריכים לראות הגמרא בדף מ"א עמוד ב', כותבת שהמקור שאישה יטמאה נידה דווקא בדם שיוצא מהרחם, ולא בדם אחר, אפילו אם זה יוצא מהרחם, אבל זה דם של פצע,
זה לא מתמה, זה לא מתמה, זה הדין. ומי אמר שהתורה דווקא מדברת על הדם של הרחם? זה איפה כתוב. לא התכוונתי לומר שמאיפה נדע שאישה יורד לדם. לא, לא, לא. זה בורות בכלל לחשות ולחשוב כזה דבר. אלא משהו אחר, התורה מדברת על דינים שחייבים קראת. אדם שמקיים יחסים עם אישה שהיא נדע, חייב קראת. רגע, רגע, ירד לדם. מאיפה ירד לדם? זה התורה לא אומרת. וזה התורה שבעל פה. באים חז"ל בגמרא בנידה, בדף ממלף עמוד ב', ומביאים מקור, מי שירצה יסתכל שם, לתורה שבעל פה, למצוות נידה. איתן, מוטי, אנסטסיה, כל החבר'ה, הוכחתם את בורותכם, מעולם בטח לא למדתם מסכת נידה, נו, אני לא מתפלא. אתם שקועים רק בלימודי ליבה, לא? זה מה שאתם כל הסרט באים ואומרים, או, הוא לא למד ליבה, הוא לא למד ליבה, אבל חוכמת התלמוד היא הרבה יותר גדולה מלימודי ליבה. אנחנו נמשיך הלאה בדקה ו-42 שניות. איתן אומר, אני מקריא לכם, כבר 3 שנים שאנחנו מחפשים אחרי רב שיסכים לעשות איתנו דיבייט, עימות פומבי חי. נו. ואני כבר עניתי בשיעור למה לא עושים איתם שידור חי. למה לא עושים איתם דיבייט? הם רוצים לבוא ולקבל הכרה מרבנים, מאנשים שהנה אתם עכשיו המייצגים של המתנגדים. הם לא רוצים לחפש את האמת, לא רק שהם לא רוצים לחפש את האמת, הם מכריזים אותנו לא תשנו. אנחנו רוצים לבוא ולהילחם איתכם. ויש לי התכתבות עם איתן. איתן, כשהוא בפעם הראשונה בא ושלח לי שהוא רוצה לבוא להתווכח, אתם גם תראו שם איך הוא לא מבין הבנת הנקרא, הבנת הנשמע, לא נורא, זה כבר בעיה ישנה שלו, שאני אומר לו, אני שולח כמובן על ידי אחד העוזרים של הארגון, איתן, אני מוכן לבוא ולשבת איתך ולענות לך על כל שאלה, אחד על אחד, בלי צילומים, בלי בלגן, אחד על אחד, ולהוכיח לך את האמת. אם הצלחתי להוכיח לך, תחזור בתשובה, תשתנה. אם לא הצלחתי, אז אני מוכן שתפרסם את כל מה שאתה רוצה. שהתווכחנו ולא הצלחנו וכו' וכו'. אבל מה? איתן ענה לי, אתה לא מבין. אני באמונתי שלם. אני שלם באמונתי. אני לא מחפש. אני רק רוצה לבוא ולהציג. זאת אומרת, אתה רוצה לבוא לעשות משחק ולהשתמש בי כשחקן שלך. לא ולא. גם לא בתשלום. גם לא בתשלום. אין לי זמן לשטויות האלה. יש לי זמן לבוא ולהציל יהודים. ולכן, כל טענה, ואני אגלה לכם עוד יותר, עשינו תגובה ראשונית, עשינו תגובה ראשונית, באותו יום שיצא הסרטון. 3 שעות אחר כך עשינו תגובה ראשונית, ושלחנו הזמנה לאיתן ומוטי. והם באו וראו. חוץ מלבלבל את המוח, תבוא, תשתה איתנו קוסטי, עוגיות אבדי, זה משמין, כל מיני תגובות שלא מחקנו, אתם יכולים לראות בדף הפייסבוק שלנו, שלא מחקנו אותם. במקום לבוא ולענות על הטענות, ואמרתי להם, הנה, רציתם שידור חי, רציתם ביחד. אני לא אתן לכם את הבמה, אבל אני בא לקראתכם. הנה עכשיו, יש לנו הרבה צופים, יש לנו הרבה אנשים, זה הגיע לאלפים הסרטון הזה, השידור חי הזה. בבקשה, נו, תגידו עכשיו טענה, אני אענה לכם בשידור חי. לא רוצים, הם לא רוצים, מה הם רוצים? ויכוח, מצלמות, שיפוני אנס קוראים לזה בערבית, נכון? זה מה שהם רוצים. ואת זה אתם לא תקבלו ממני. אתם לא תקבלו מכל רב שיש לו שכל ודעת, שאתם רק מחפשים סיבה להשאיר אתכם במגוון התפקידים שלכם, שלקחתם על עצמכם להסיט ולהדיח את ישראל לאמונה בימח שמו וזכרו, בישו, ולהיכנס דרך המדיה לילדים שלכם. איתן, ככה אתה דורש בכל מיני מקומות, באנגלית, בארצות הברית, בכל מיני קבוצות של נוצרים כדי לשכנע אותם, שיתרמו לך, שיחזיקו אותך, אתה אומר, אני אכנס להם דרך המדיה. לילדים הקטנים. So far bad news and here's some good news. Let's start with some good news. I think that we were able to find the missing key, the lost key. And it's actually pretty simple. It's Jewish and Arab Israelis explaining the gospel to other Jewish and Arab Israelis in the Hebrew and Arabic language. It's not something that comes from outside, foreign, different. It's something that we do with our own people, and we do it by bypassing the gatekeepers. We bypass the Orthodox rabbis. We no longer need their permission or approval. We go straight
into their own children's phones now and computers. But here is something very important for you to understand. We do not share the blonde, blue eyes, Gentile Jesus who is dead on a Roman Catholic cross for 2,000 years now. We share the Jewish Israeli Messiah, Yeshua, who's not dead. He's alive and he's changing people's lives. את זה אתה לא תקבל. אתה לא תקבל את ההכרה הזאת, לא ממני ולא מאף רב בישראל. לא אתה ולא כל חבר מרעיך, איתן, מוטי, אנסטסיה וכל המניין הזה, המכלול האנשים שאספתם שם. בדקה 2:51, איתן אומר, ואני מקריא, הרב אפרים כחלון כתב שאחרי ויכוח ארוך איתי, בסופו של דבר הודיתי בפניו שאני לא בריא בנפשי. וזה חברים, כשל לוגי מסוג אד הומינם. כאשר לא מצליחים לתקוף את הטיעון, תוקפים את הטוען. ואגב, לא רק שאני די בריא בנפשי, אלא שמעולם אני אפילו לא שוחחתי עם הרב אפרים כחלון. טוב, איתן, לא יפה, אבל נתפסת בשקר. לא נעים להגיד, אבל נתפסת בשקר. או שאתה נתפסת בשקר, או שאתה אדם בעל שתי פנים. כי אפילו בפוסט עצמו שהעליתם בסרטון, מי שיגדיל טיפה את המסך, יראה שהתגובה שאני אמרתי, זה לאדם משיחי אחר לגמרי. יש שם את השם שלו, אנחנו בקרוב נעלה את הפוסט, וכולם יראו שכן, דיברתי לאדם אחר, ואותו אדם הודה בפניי, שהוא היה בבית חולים לחולי נפש והוא קיבל טיפולים פסיכיאטריים, וזאת למה? בגלל כל המחשבות שלו. אני חשדתי בו ישר אחרי שהוא אמר לי שכל מה שאני אומר לך, אני אומר לך ברוח הקודש. אז אחרי שהוא אמר לי כזה משפט ברוח הקודש, אז אמרתי לו, הלו, אתה לא בריא בנפשך. מי היום מדבר על מושג של רוח הקודש? אתה, יש לך, אתה שיש לך זמן לכתוב תגובות לסרטונים, אתה יש לך רוח הקודש? מה אתה מבלבל במוח? והוא אמר לי, אל תצחק על חולי נפש. לא התכוונתי חלילה לצחוק, אבל כך הוא אמר. אל תצחק על חולי נפש. אני הייתי הרבה זמן בבית חולים לחולי נפש. אז הנה, איתן, אתה ראית שם את השם של אותו בן אדם. אז למה שיקרת? למה שיקרת ולמה סילפת? אלא מה? אתה רצית לבוא ולהתחיל את הסרטון שלאורך כל הדרך להראות כמה כשלים לוגיים הרב אפרים כחלון עובר. אז מצאת לך כשלים לוגיים והתבקת לכל מה שאתה רוצה. אבל זה לא מסתדר עם האמת. זה לא מסתדר עם המציאות. לא נורא, בואו נשנה את המציאות. מה הבעיה? כמו שנשנה את המציאות על יושקה ונעליל ונכניס כל הדברים הטובים עליו כדי שיאמינו, כמו ששיקרנו שם בכל מיני הבנות ונמציא שזה לא אותו יושו של חזל הכל הכל כדי לייפות את המציאות. גם פה שיקרת, איתן, ואתה יודע ששיקרת. כתוב שם למי התגובה, וזה חבל. התחלת ברגל שמאל. אנחנו בדרך האמת, בדרך התורה שבכתב ובדרך התורה שבעל פה, רק מחפשים את האמת ומציגים אותה ומוכיחים אותה לאין כל. חבל מאוד שנתפסת בשקר הראשון. בדקה 3:18, מוטי אומר, הרב אפרים כחלון עשה שיעור של שעה כתגובה לסרטונים שלנו לתורה שבעל פה. בשיעור שלו הוא מנסה להוכיח שבנוסף לתורה שבכתב, הוא הונקה למשה גם תורה שבעל פה, ושאותה רק הרבנים יכולים להבין ולפרש. מוטי? מוטי? שקר שני? שקר שני. מעולם לא אמרתי שהרבנים של היום יכולים לבוא ולפרש. יש לכם פחד מהרבנים של היום, כי הם אלה שנלחמים על הדת לעצור אתכם שאתם לא תבואו ותנסו עם האמונה הטיפשית שלכם ביושקה לשכנע את כולם. והם אלו שעומדים על החומה, נכון? אז לכן יש לכם בעיה. אני לא אמרתי שרבנים, אני אמרתי שחז"ל, חכמי ישראל, התלמוד שנכתב לפני למעלה מ-1500 שנה, התלמוד הזה,
שישה סדרי משנה, משניות. אחרי זה הגמרא. ואחרי זה אי אפשר להוסיף ולגדור עוד תקנות ולהמציא הלכות נוספות. מה זה כל הספרים שמאחוריי? זה נידון בתוך דבריהם של חז"ל. בדיוק מה הם התכוונו? לרדת לעומק של העומק של העומק. וזה סתם שאלה. איתן, מוטי, אנסטסיה, כל החבר'ה האלה, אפילו שאתם מצטלמו עם גמרות, שכאילו אתם לומדים גמרה, פעם אחת למדתם את הש"ס בעיון? פעם אחת! ישבתם ולמדתם? לא לבד, כי הראש שלכם לא יקלוט את זה לבד. תלכו לאיזה מקום, לישיבה. ישבתם כמה, 3 שנים, 4 שנים? איך אתם באים ללמד אותי? שברוך השם, אני למעלה מ-20 שנה, יושב ולומד את התלמוד, וברוך השם, זכינו לסיים אותו כמה פעמים. מה זה התורה שבעל פה? אתם תבואו ללמד את איינשטיין על תורת היחסות? אתם תבואו ללמד מישהו שהמציא, מישהו שכל חייו בזה, ולהגיד לו, הלו, יש בעיות? מנגד, מה תגידו לי, איך אתה בא לדבר על הברית החדשה? כן, אני גם למדתי. קראתי את הברית החדשה, במקום שמותר לקרוא אותה, והמבין יבין. עברתי על זה, וחוץ מסיפור משעשע שאמרתי שמי שרוצה יכול לקרוא גם הארי פוטר, אין איזה שום משמעות. דמיונות, השערות, מחשבות ושאר דברים הזויים שיכולים לקרוא בכל אגדת עם. ניסיון להדביק כל מיני פסוקים מהתנ"ך, ניסיון כושל. אבל מוטי, איתן, לא, זה לא הרבנים. זה לא הרבנים, זה לא הרבנים של היום. אלו חכמינו זיכרונם לברכה, שבמשך כל הדורות, רובם ככולם מעם ישראל קיבלו את המרות שלהם. היו קבוצות של כמוכם גם לפני כ-1,000 שנה בזמן הגאונים. רבי סעדיה גאון נלחם בהם, אלו שהאמינו כביכול רק בתורה שבכתב. אתם ככל הנראה גם לא מאמינים בתורה שבכתב. אבל, בכל הגאונים, היו קבוצות כאלה. בכל הדורות היו קבוצות כאלה. גם מזמן הגאונים ואחר כך. וברוך השם שהם ושיטתם נאבדו מן העולם. והעם היהודי, העם החרד והשומר, אחרי מסורת של 2,000 שנה, בא לארצו, בא למולדתו, והוכיח שהתורה שבעל פה לא תהיה מוחלפת. זה לא דומה לטענות שלך, איתן, כן, כולם עושים סושי. התורה שבעל פה היא מדויקת לחלוטין. התורה שבעל פה, בעיקרי הדינים, יש מחלוקות ביניהם, אנחנו עשינו שיעור והסברנו מתי יצא מחלוקות, באיזה אופן יש מחלוקות, אבל עיקרי הדינים, עיקרי ההלכות, הש"ס שלנו, התלמוד בבלי, השולחן ערוך שנכתב לפני כ-500 שנה, פסקי ההלכות, מי שיודע את מסורת שושלת התורה יודע באיזה אופן מדויק זה עבר. לא אתם, קבוצה קטנה של אנשים, שמתחבאים מאחורי מיקרופון ומוציאים סרטונים שבדרך כלל גם אין אפשרות לתת תגובה, תנסו לשנות את מסורת ישראל. לא ולא. ובכן, אנחנו נמשיך ונענה על כל הטענות שלהם רק בשביל אותם אנשים שחוששים וחושבים שאין לתורת ישראל מה לענות. בשיעור הבא אנחנו נוכיח על חוכמת חז"ל, על גאונות חז"ל המופלאה, שאי אפשר לחשוד בחז"ל שהם היו טיפשים, שאי אפשר לחשוד בחז"ל שהם היו מבולבלים, שאי אפשר לחשוד בחז"ל שהם היו הזויים או מדומיינים, אלא חז"ל היו אנשי חוכמה, אנשי מדע, אנשים שבקיאים בכל חוכמה. ועם כל זה, כשהם אמרו מה שהם אמרו, הם אמרו ועם אחריות. להתראות בפרק הבא.